שאתם תצטרכו להעניק הרבה אנרגיה היום. טוב? בסדר. אז מי שמרגיש עייפות, או מרגיש שיש איזושהי התרוקנות, תהיו מודעים לכך, בסדר? אז ניתן להחליף עם אחרים שיש פה. יש לא הרבה אנשים שיכולים לעזור. יפה. שלום, שלום, שלום. שלום לכם. שלום. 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 כמה, כמעט רק נשים יש פה. יש פה כמה גברים. יש פה מספר גברים. יפה. בסדר גמור. אז אנחנו פעם נוספת כאן במעגלים הנהדרים שיש בחדר הנחמד הזה. אנחנו נתחיל ונשמע רגע אתכם. בואו נשמע את השם, בבקשה. לא להתבייש. אם יש אפשרות לשמוע את מי שנמצא בחדר, זה תמיד תורם לאיכות המעגל. אנחנו מזכירים לכם שמחוץ לסורן שנמצא פה, יש פה עוד ישויות שמתכנסות פה ורוצות להעניק לכם. אז תאפשרו לעצמכם לקבל מאיתנו גם כן, בסדר? אז כל אחד רק שיגיד את שמו ואיך הוא מרגיש היום, או כרגע, בסדר? בבקשה. כן. מרגיש מצוין. נפלא. או, יפה, עברנו את כולם. זה של סורן? כן. בסדר, אז אנחנו מזכירים לכם שוב, אם אתם מרגישים חוויה של תקיעות בגוף שלכם, התנגדות שלכם לסיטואציה, היינו שמחים שאם כבר באתם הנה, אם כבר אתם נוכחים פה במעגל הזה, הרשו לעצמכם להשתחרר מהמועקות. בסדר? זאת אומרת, אם אתם מרגישים תקיעות בידיים, בחזה, בצוואר, תיגעו רגע במקום, תנו לו להשתחרר. תנסו גם לשבת פתוחים, עם אנרגיה פתוחה. תנסו גם להשתחרר מתנוחות לא מקבלות. זה יהיה מאוד מאוד נחמד בעבורנו, אם נוכל לבוא ולהעניק לכם את מה שיש לנו להעניק לכם. אז תזכרו את זה במהלך המעגל באופן כללי. ואנחנו יודעים שאתם עוברים כרגיל, אלו הם החיים שלכם בסופו של דבר, תקופה גם של עלייה וירידה. כולכם עדיין בחיים, כולכם נמצאים פה, וזה כבר עובדה מעודדת מאוד, כי אתם לא נכנעים למרות הקשיים שהגלגול הזה מביא לכם. אינטנסיביות מאוד גדולה אתם בחרתם לחוות בגלגול הנוכחי, במיוחד בתקופה כזאת שבה הרטטים הופכים ונהיים מהירים יותר, ודיברנו על זה הרבה מאוד, על כמה שהיום יום מתחיל להיות ממש הזוי מבחינתכם, כאשר המהירות של קצב הימים הופך ונהיה מהיר, ולא משנה איך ההרגשה שבה אתם נמצאים, שכמובן המסר העיקרי של החוויה הזאת, של המהירות הקיומית הזאת, היא שאתם יכולים לבזבז את הזמן המועט, שלא משנה כמה רב הוא יהיה, הוא עדיין יהיה מועט. ימים עוברים כמו דקות, ושבועות עוברים במצמוצי עיניים. לא משנה עד כמה הזמן יהיה ארוך ויהיה ארוך. יש פה נשמות שבאו לעבור כאן גלגולים ארוכים ומכובדים בגלגול הנוכחי הזה, ולא משנה עד כמה יהיה ארוך, הקצב המהיר הזה הופך את כל הגלגול לבזבוז זמן להתעסק באלמנטים שאינם קשורים להווה ולחוויית האיזון והאושר שלכם בהווה. לכן אתם, כמו רבים אחרים, מתחילים להבין שהצורך העיקרי שלכם הוא בעצם לסנן את הנטייה הטבעית שלכם ליפול לאנרגיה נמוכה יותר, למועקות חזקות יותר, למצוקות שרודפות אתכם, וכמובן גם להימנע מהתנהלות מתוך האנרגיה הזאת. כי בסופו של דבר, אנרגיה קשה, כאשר אתם מתנהלים מתוכה, אתם מחזקים אותה ויוצרים מעגליות שחוזרת אליכם שוב ושוב ושוב.
מטרתכם לוודא שאתם מזהים את האנרגיה הזאת, ולא מספרים לעצמכם סיפורים שהייתם צודקים וחכמים, כאשר בעזרת הצדק שלכם, לדוגמה, פגעתם באחרים, או הקטנתם אחרים, או הקטנתם את עצמכם. עליכם לזהות את ההתנהלות היומיומית המדויקת ביותר שאתם יכולים לפעול בה, בשביל להקל על עצמכם בכל פעם. ועליכם לזהות שוב ושוב את הרצונות של האגו שלכם, ולבטא את הצורך הפנימי שלכם להשתחרר מהרצונות האלו, ולמצוא בעזרת זה את התוצאה שתגיע לרוב מיד, שזה בעצם רצונות של דיוק ששייכים לרגע העכשווי, להשתפרות שאתם יכולים לעשות מרגע לרגע. ובשביל זה כולכם נמצאים פה, בשביל להיות ולזכור להיות נשמות שבוחרות להשתפר כל הזמן, להשתנות ולהשתנות ולהשתנות. נשמות שלא משתנות הן נשמות שנתקעות ולא מצליחות לעשות טרנספורמציה, ואז המציאות היא זאת שתצטרך לשנות אתכם. מי שלא בוחר להשתנות בעזרת המודעות והיכולת האישית שלו לזהות את המקומות שבהם הוא צריך להשתנות, המציאות תחבוט בפניו בצורה כזאת שלא תהיה לו ברירה אלא לקבל עובדות מסוימות, להביע רגשות שלא מובעים, להשתנות שינויים שלא השתניתם. תקופה יוצאת דופן אתם נמצאים, שהמודעות הרוחנית היא נחלת הכלל אם הוא יצא בכך. תקופה יוצאת דופן אתם נמצאים בה בגלל שאתם כנשמות שבאו בקבוצה גדולה מאוד, נמצאים ביכולת לחיות ברמה אנרגטית גבוהה במיוחד, ולזהות אלמנטים שבעבר אף אחד לא חשב עליהם בכלל. הכלים האנרגטיים שאתם ניחנתם בהם יכולים להביא ריפוי לעצמכם, ריפוי לסביבה, ריפוי לעולם שנמצא סביבכם, ריפוי לחיות, ריפוי לאטמוספירה. פשוט ניסים יכולים לקרות אם אתם תצליחו לעשות את העבודה הכל כך חשובה הזאת של שיפור חוויית היומיום שלכם, ותבינו ותזכרו שוב ושוב שכל המטרה שלכם פה היא לזהות את מה שמונע ממכם להיות מאושרים ולהשתנות בצורה כזאת שהאושר יתחיל להיות חזק יותר ויותר בחייכם, עדין ונעים. כי אושר זה דבר עדין ונעים, פשוט ורגוע ושלב. לזכות באושר אמיתי זאת חוויה של טפטוף מאוד נעים, ומי שחותר לעבר התפרצויות של אושר והתפוצצויות של זיקוקי דינור, יזהה מהר מאוד שהאושר שאותו יחזיק בא חלף, ולאחר מכן אתם תישארו שוב עם אותו פחד שלא נפטר. עליכם לזכור יום יום את העבודה הזאת, במיוחד בתקופה הזאת. ואם תהיו מספיק קשובים לעצמכם, מספיק קשובים למילים שנאמרות מכל הכיוונים על ידי אין ספור של ישויות, אם אתם תצליחו להיות מספיק אמיצים בשביל לקחת את חייכם אל עבר המטרה הזאת, השינויים שיקרו בחייכם יהיו אדירים, אם זה ברמת האנשים שיהיו לידכם, אם זה ברמת מצבכם הכלכלי אפילו, ואם זה ברמת הניסים שיקרו בחייכם. חוויית האושר יוצרת אושר, חוויית הסבל יוצרת סבל. עליכם להיות החלטיים לשנות את חווייתכם הרגשית. חשוב מאוד לסורן להזכיר את המילים האלו שנאמרות כל כך הרבה, כי אתם נוהגים לשכוח את זה שוב ושוב. אנחנו רואים אתכם נאבקים במציאות מתוך הגישות הישנות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. נכנסים לסיטואציות, נאבקים מאבקים לא רלוונטיים, נלחמים ושוב פוגעים בעצמכם ובסביבה, גם אם אפשר לומר שאלו הם מהלכים קטנים, זה עדיין משרת את הצד של האגו. מי שלא פועל מתוך דיוק ולא
לא יוצר תנועה של עושר בחייו, אלא פועל מתוך חוסר ויוצר את התנועה הזאת, כמה שהוא איננו רוצה להיות שליח של האגו, הוא שליח של האגו. ולכן אנחנו מבקשים מכם, נשמות יקרות, שאתם יודעים ויודעות שאתם רוצים לחיות בצורה אחרת, לנסות לקחת עוד אחריות ועוד אחריות ועוד אחריות. והיום, סליחה, אנחנו נדבר על האחריות הזאת. אפשר עוד מים בבקשה? נדבר על האחריות הזאת בתחום שהוא הרבה הרבה יותר רגיש. נדבר על הסביבה, נדבר על הסיטואציות החברתיות, אנושיות שאתם נתקלים בהן, ונדבר על איך אתם יכולים אולי בקצת בתנועה יותר ברורה אל מול סיטואציות כאלו ואחרות להצליח להשתנות בזמן, לבחור פעולות נכונות בשביל ליצור שינויים בתוככם, כי זאת המטרה בסופו של דבר. רגע אחד. תודה, זאב. אז, נתחיל מכך, למי שלא זוכר ועדיין מתבלבל לגבי העניין הזה. כל מי שנמצא סביבכם, ולא משנה אם הוא קרוב או רחוק, הוא בסופו של דבר תוצאה ישירה של הרגש שבו אתם נמצאים. זאת אומרת שמבחינה אחת אפשר לומר את זה שאתם יוצרי המציאות היחידים. זאת אומרת מה שקורה סביבכם כרגע. אם תסתכלו על החדר הזה, אתם כן רואים מספר נשמות שהתכווצו ביחד ומקשיבות כרגע למעגל עם סורן. אבל האמת היא שאתם היחידים שמייצרים את הסיטואציה. זאת אומרת אין פה אף אחד מלבד עצמכם. זאת אמת חלקית כמובן. החשוב לכם לדבוק באמת הזאת על מנת שתוכלו לעשות את השינויים הרלוונטיים בחייכם. כי אם אדם לוקח ומתבונן על הנשמות שסביבו ושם עליהם אחריות של קיום ויצירת מציאות הם בעצמם, הוא משליך מעצמו את האחריות החשובה כל כך שהיא באמת אמיתית, שכל סיטואציה שקורית מולכם היא אך ורק באחריותכם. וחשוב מאוד לזכור את זה, כי אתם באמת רוצים להתפתח. ולכן אם אתם נמצאים בזוגיות ועדיין מצפים שהאחר או האחרת יתנהגו בהשתפרות מולכם, ואתם מצפים בכלל הציפייה, עליכם להבין שציפייה זה אחד הכלים העיקריים של האגו, מי ששכח ולא זוכר את הדבר הזה. אתם אמורים להגיע למצב שאתם נשמות שאינם לא מצפות לכלום, לא מאלוהים. זאת אומרת, לא מצפים לכך שיגיעו מתנות מהשמיים ומהצדדים. זה הרי מטופש לחלוטין הסיפור הזה, וסורן מקווה שמי שעדיין נאחז בציפייה הזאת כבר לומד את המשמעות שהציפייה הזאת לא תורמת לשום דבר. זה אחד ממקורות הסבל הגדולים ביותר, הציפייה שיקרה משהו טוב, וגם הציפייה שהאנשים שסביבכם התנהגו אליכם יפה. כי אתם הגיוני לכם שאם אתם מרגישים מצוקה מסיבה כזאת או אחרת בחייכם, האדם שנמצא מולכם אמור לזהות את המצוקה הזאת, אמור להתנהג בהתאם למצוקה באיכות מסוימת, בגלל שככה, למה לי? כי מגיע לכם שיתייחסו אליכם ככה וככה וככה. מי אמר שמגיע לכם שיתייחסו לכם כך וכך וכך? ויותר מזה, אם לא מתייחסים אליכם בצורה כזאת, זה אומר כנראה שלא מגיע לכם, נכון? כי אם היה מגיע לכם באמת, והייתם מודעים ברמה אנרגטית טוטלית בגופכם ובנשמתכם, שאתם יודעים שמגיע לכם שכל מי שסביבכם יהיה נחמד אליכם, באמת הייתם יודעים את זה, אז כך היה המצב. אבל זה ש... אתם רואים סביבה אנושית שהיא לא כולה נחמדה אליכם, ולפעמים האנשים הקרובים אליכם ביותר הם אלו שאינם נחמדים אליכם, זה אומר שאתם עדיין לא מרגישים בתוככם שמגיע לכם להיות עטופים בסביבה נחמדה. עכשיו כמובן שזאת תהיה עכשיו טעות לקחת את עצמכם באחריות התיאורטית ולבוא ולומר אני רוצה או רוצה להרגיש שיהיו נחמדים אליי, אני רוצה להרגיש מפה והלאה שאני ראויה לכך שכולם יהיו נחמדים ואוהבים.
תהליך שכזה של מנטרות או ניסיון לתכנת אתכם בראשכם למען שינוי שכזה, סורן מקווה שכבר הבנתם שהוא לא עובד והוא לא רלוונטי. כן, אז מי שעדיין מאמין בזה ומבזבז את זמנו באלמנטים כאלו, זה לא שזה לא עובד. תיאורטית, זה יכול לעשות שינויים של אם תחזרו על משפט שוב ושוב ושוב מספר שנים, נגיד 10 שנים, אז יכול להיות שיהיה פה איזושהי התקדמות מסוימת בתובנה הזאת, אבל זה בזבוז שלם של 10 שנים, כאשר ביום אחד הייתם יכולים לעשות שינויים אמיתיים שקשורים להתנהלות היומיומית שלכם, כי בסופו של דבר, אם אתם רוצים להשתנות ולשנות גישות שנמצאות בתוך הראש שלכם ובתוך הלב, המפתח העיקרי להשתנות הוא ההשתנות בהתנהלות. כי כאשר אדם משתנה התנהלותית פעם אחת ופעם שנייה ומספיק לפעמים בפעם השלישית ונאבק עם האגו שלו שצורק לא, אל תשתנה, לדוגמה, אדם החליט שמפה והלאה הוא איננו מצפה שהחבר שלו יתנהג אליו בצורה מחבקת מפה והלאה, כי הוא הבין שכנראה הוא לא יכול לעשות את זה וזה עזוי לצפות מאותו חבר שעסוק בבעיות מפה ועד הודעה החדשה שהוא יהיה מספיק חמוד ונחמד אליו. זה טיפשי בכלל לצפות מבני אדם אחרים, כולכם עבודים, ולצפות שמישהו יבוא ויצא מהעבדון שלו למענכם כי אתם ראויים למש... זה טיפשי, אני מקווה שאתם מבינים את זה. ואם אתם תרשו לעצמכם לקבל את העובדה הזאת, כבר יהיה לכם הרבה יותר קל. אם תצליחו להיות נשמות שלא מצפות יותר לאף עזרה מאף אחד, קלות מאוד גדולה תהיה באנרגיה הרגשית שלכם, וזאת עבודה ראויה, לבוא ולהזכיר לעצמכם את זה שוב ושוב. אין לי מה לצפות מאף אחד לשום דבר, זה שהוא לא עושה כך וכך כמו שחשבתי שהוא צריך לעשות, זה לא אומר בהכרח שהוא לא אוהב, זה אומר בהכרח שהוא נמצא בבעיה מסוימת, ואני יכול ויכולה לקבל את זה, כי גם הוא נשמע בהתפתחות וגם הוא נמצא בתהליכים, לכן אני לא סובל וסובלת יותר מדי את האלבון הזה האוטומטי שאני רגיל ורגילה לזרום לתוכו. אני עוצרת את האלבון ומזכירה לעצמי שאין לי מה לצפות מאף אחד, כולם פה בני אדם, אני יכולה לצפות מעצמי, או אני יכול לצפות מעצמי להשתנות למען שיפור ההרגשה, וזה הדבר היחידי שיש לכם בידיים לעשות. אז ויתור על הציפייה הוא מהלך מאוד משמעותי, הוא ימנע ממכם פגיעות, זאתי הבטחה. הפגיעות תבוא בגל מאוד גדול, מתוך הפגיעות אל מול האלוהים, כי כמו ויתור על כל דבר אחר בעולם, עליכם לעבור אבל מאוד גדול. מה, אני לא יכולה לצפות מאף אחד? אני לא יכול לצפות מאף אחד לשום דבר? זה אומר שאני לבד בעולם. נכון, אתם לבד בעולם. ברוך הבא למציאות. מה, זה אומר שבתוך הזוגיות אינני אמורה ואמור לצפות לשום דבר מאחר? נכון. כי כל עוד אתם מצפים למישהו, אתם נמצאים במצוקה, והמצוקה גורמת לכם להיות עקשנים, חדים, ביקורתיים, קשים. אתם שליחי האגו בעבודה. הנה, עוד פעם האנרגיה הזאת, שאתם מנסים להימנע ממנה, פורצת אליכם מתוככם החוצה. לא נמאס לכם כבר מזה? הרי דיברנו על זה, ואתם יודעים את זה גם טוב בעצמכם. אתם רוצים ורוצות להיות מאושרים ומאושרות. ואושר לא מגיע מתוך אהבה חיצונית, הרי גם את זה אתם יודעים, לא? ומי שלא יודע את זה, הגיע הזמן שיקבל את העובדה. הזוגיות, החברות, היא לא באה בשביל שאתם תהיו עטופים באהבה, ותשכבו על הגב ותגידו, הנה, הגעתי לנחלה, אוהבים אותי. האהבה החיצונית לא מספקת יותר מדי, לרוב היא עומדת במהלך של 5 דקות, 10 דקות, נחמדות שאתם מרגישים עטופים ונפלאים, אבל בסופו של דבר מה שממלא אתכם זה עצם זה שאתם אוהבים בעצמכם. ההתמלאות מגיעה מהנתינה שלכם. ההתמלאות מגיעה מכך שוויתרתם על הציפייה לקבל, ואתם מעניקים מתוך הידיעה שזה גורם לכם להרגשה טובה. לכן הדו-שיח אל מול העולם החיצוני אמור להשתנות.
מאוד. מצד אחד, עליכם להיות מדויקים בכך שתבחרו נתינה במקום האלמנט הטבעי של הציפייה. זה צריך להתחלף, ציפייה צריכה ללכת, נתינה צריכה להגיע במינון הנכון, כי אתם לא באתם הנה לתת על מנת שיאהבו אתכם, באתם לתת בשביל שאתם תרגישו טוב ונעים, ולכן ההתנהלות בתוך הנתינה צריכה להיות מאוד מדויקת, וזה נושא להתעכב עליו ביומיום. כמה אני נותן? נעים לי כמה שאני נותן או לא? האם נתתי מעט מדי? כי אני מנסה לסמן לאותו אדם. אני לא אתן לך את הכל כי אני מצפה או מצפה ממך לעשות שינוי בתוכך. אז זה גם לא מתאים כמובן לתת מעט מדי מתוך זה. או האם אני נותן ונותנת יותר מדי? למה יותר מדי? כי אני מפחד ומפחדת שאם לא אתן בכמות מלאה לא יאהבו אותי. ההחלטה לקבל את העובדה שלא אוהבים אתכם ולא צריכים לאהוב אתכם, אלא אתם באתם לאהוב את האחרים. וההתמסרות לידיעה הזאת בצורה מוחלטת היא מקור לאיזון גדול מאוד אל מול האחר. ושסורן מדבר על האחר, הוא מדבר על כל האחר שקיים בחוץ אליכם. וזה יכול להיראות לכם סיטואציה רחוקה מאוד להגיע אליה ברמה תודעתית. וסורן חייב לומר שממש לא. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת את המילים האלו, להחזיק אותם בידיים ולזהות את הפגיעות שלכם. לזהות את הפגיעות ולהפסיק להשליך אותה על האחר. להפסיק להאשים את האחר בכך שהוא פגע בכם. לזהות את האלמנט שגורם לכם לפגיעות ולהחליט החלטה לפתור אותו בעצמכם. במקום לעבור סיבוב שלם של כעסים ובלבול וציפייה הדדית שמגיעה מכאן ומכאן ועוד כעס ועוד כעס והאגו חוגג וחוגג. תעצרו. נפגעתם? אתם מרגישים רע מול מישהו? אם זה קרוב או רחוק? אל תאשימו אותו שהוא גרם לכם להרגיש רע. עצרו שנייה. מה במילים שאותו אדם אמר גרם לכם להרגיש רע? האם אולי הוא אמר משהו שהוא מאוד נכון ואיניכם הייתם מוכנים לקבל אותו? האם אותו אדם נתן לכם מראה שמחאיבה לכם מאוד? האם אתם לא יכולים לשמוע את המשפט ובא לכם לחנוק את אותו אדם ולכעוס עליו כי ציפיתם שהוא יגיד משהו אחר? בכל פעם שעולה מועקה בתוככם, אם היא מועקה תוקפנית, או אם היא סתם מועקה רגשית פנימית, וגם אם זה אלבון גדול וחוסר אונים, כל רגש שהוא איננו איזון, מעיד על כך שחשפו אתכם שוב במקום שבו אתם צריכים להשתנות. וסורן אומר שוב, כי זה קורה כל הזמן. כל הזמן אתם צריכים להשתנות, ולכן אחרי שתפתרו נושא אחד, יבוא כבר שליח אחר שישים את האצבע לנושא הבא. וכך זה ימשיך וימשיך וימשיך. השאלה היא לא האם זה הולך להיגמר. האם אני הולך להגיע למקום שבו אוכל להגיע למימד אנרגטי שאני כבר שלם עם הכל. זאת אומרת שאני במגע עם אנשים קרובים מאין כמוהם, כי נתן להם אני בכל הלב, ואני מתרגש לדבר איתם ולהכיר אותם ולצחוק איתם ולבלות איתם ולהעניק להם, וכבר לא מצפה לשום דבר. האם שם כאשר אגיע למקום שכזה אז כבר לא אצטרך להשתנות? לא. גם שם תצטרכו להשתנות. גם שם אתם תצטרכו להיות קשובים לקול החיצוני שאומר לכם את הדבר שהכי כואב לכם, ולא לראות יריות בחזרה על אותו אדם. לא להפעיל את האגו שלכם. תעצרו, תנשמו, תבדקו למה זה פגע בי שהיא אמרה שאני לא אבא מספיק קשוב. יכול להיות שבאמת זה נכון, הרי אני מגיב בכאב. אם אני מגיב בכאב, כנראה משהו פה נכון. החוויה היחידה שאתם יכולים לחוות במקרים שכאלו, שתגיד לכם שאין לכם עבודה עצמית לעשות בה, זה במקרים שאומר לכם מישהו משהו
ואתם בודקים בפנים ואתם אומרים, את הכאב הזה הייתי מרגיש לפני שנה. אבל כבר עשיתי עבודה על הנושא הזה וכבר פתרתי את הסיפור. לכן אני מבין מה שאומר לי אותו אדם, ואני מבין שזה כן היה רלוונטי לפעם, וכנראה אותו אדם מרגיש את המצוקה בנושא הזה, או שהוא מרגיש במצוקה ומנסה לתקוף אותי, או משהו שכזה, ולכן אני חומן עליו גם כן. ופה יש משהו מאוד משמעותי בתהליך שלכם אל מול האחרים. כל אדם שמביע כעס אליכם, שפוגע בכם, לא רואה אתכם, מקטין אתכם, מבלבל אתכם, או בכל צורה אחרת יוצר פגיעות סביבו, הוא בהכרח האדם הפגוע ביותר בחדר. וזה יהיה מאוד נחמד אם גם את זה אתם תצליחו לזכור. כי אתם רואים אנשים תוקפניים ובעצם מאוימים מהם ולא מבינים מדוע הם עושים דברים כאלו ואחרים. אנשים מאיימים הם אנשים מאוימים. אנשים מפחידים הם האנשים המפוחדים. זה תמיד כך. האויב הגדול ביותר, עם הנשק הגדול ביותר, עם הזקן הגדול ביותר, עם הצעקה החזקה ביותר, עם התוקפנות המילולית והאנרגטית הגדולה ביותר, הוא הפחדן המסכן הגדול ביותר. הוא האדם שלא ישן בלילה מתוך חרדה, שלא מבין מה קורה סביבו ובתוכו. אז למה סורן אומר את כל זה? בגלל שגם הכעס שלכם על אנשים פוגעניים צריך להיות במינון מסוים. פגעו בכם, תיחסו, תיחסו, תביעו את הרגש. אנחנו תמיד מדברים על זה שצריך להביע את הרגש, אבל תזכרו, בסך הכל מדובר פה על בן אדם. וכן, בסך הכל מדובר על מישהו מפוחד מאוד, ובסופו של דבר, אחרי זמן שתחשבו על הנושא הזה, אתם תבינו שכל מה שנותר לכם לעשות אל מול אותו אדם, זה לחמול. לחמול עליו, לאחל לו בהצלחה בדרך, ולשמוח על כך שאתם כבר לא נמצאים במקום שיוצר פגיעות כזאת סביבכם. אז אפשר לומר שזאת הייתה סוג של הקדמה מפורטת על הדברים שסורן רוצה לדבר, כי עכשיו, תודה, תודה רבה לך, אז אם סורן רוצה להיכנס עוד צעד פנימה לחוויה של הפגיעות שלכם, והדרכים שסורן ממליץ שתעצרו ותבדקו את עצמכם ותראו האם מדובר פה שוב על מקום שאתם צריכים להשתפר בו, או האם מדובר על סיטואציה שבה האדם שמולכם צריך להשתפר. כי זאת הדינמיקה העיקרית שקורית אצל אנשים בהתפתחות. והרבה אנשים סורן כבר מכיר, הולך, שומע, קוראים לו לפה, קוראים לו לשם. הסורן מרשה לעצמו קצת להשתלב בחייכם יותר, להציץ מתי שאפשר. הסורן מבטיח, לא חודר פרטיות לא רלוונטית. אין לנו מה לעשות בתחום הזה. זה רק במקומות שאנחנו יודעים שזה נכון לבוא ולהסתכל על הדברים. אבל הרבה אנשים שנמצאים במסלול הרוחני שאנחנו מדברים עליו, האגו שלהם מתחיל להיות האגו שאומר, רגע, אני מזהה באדם השני את חוסר האחריות שלו כלפי התהליך שלו. זה אגו תמיד. זאת אומרת, אני אתחיל ויגיד את המשפט הזה כבר עכשיו, כי אתם מתבלבלים ועושים סלט שלם מהסיפור הזה. חביתה מקושקשת אתם עושים מזה. בגלל שאתם כבר יודעים את התהליך שאתם עושים, אתם מצפים מהבן זוג, הבת זוג, או לפעמים גם אנשים קרובים אחרים, שיעשו את התהליך בהתאם. ולכן קל לכם לעמוד אל מול פגיעות של אחר, ולהגיד, רגע, אבל אתה ואת עדיין לא השתניתם בצורה מספקת. רגע, אבל אתה ואת, אתם בעצמכם לא עושים את העבודה. אז מדוע אני צריך לעשות על עצמי שוב עבודה שכזאת? אז בכך שסורן נתן את התשובה מההתחלה, בואו ננסה לזכור, להדביק כותרת מעל סיטואציה כזאת, ולזכור גם בסיטואציה כזאת, שאתם כבר עשיתם 1001 שינויים אל מול אותו אדם,
ואתם רכים ומדויקים ומעניקים ומתמסרים ונוכחים ואוהבים, אך עדיין האדם פוגע בכם וכועס ומתעצבן עליכם, וזה אומר שעדיין אתם לא מספיק טובים בשבילו. זה מה שאומר האגו שלכם. אני שוב לא מספיק טוב בשביל אותו אדם. עשיתי כל כך הרבה שינויים למענו, ועדיין אינני מספיק טוב. אז אם כך, הוא לא יודע לקבל ולראות את הטוב שבי, והוא לא מוכן לזה. והנה, תסתכלו מה עושה האגו. התיישב במקום הרוחני. האגו הרוחני הוא קטסטרופה. אל תעיזו לתת לאגו שלכם להשתלב בתחומים רוחניים אמיתיים. סורה לא מדבר על כל הקשקושים האלה, על אנרגיות ויקומים נוספים. סורה מדבר על הרוחניות היומיומית שמנסה לדייק אתכם לעבר שיפור ההרגשה. ההחלטה לבוא ולהשתנות. שם אתם נותנים לאגו להיכנס. שמתחיל לבוא ולהגיד, לא, אותו אדם לא מבין, ועוד פעם מבקשים ממני להשתנות. אינני מוכן לשמוע את זה יותר. אני משתנה ומשתנה ומשתנה, והיא אף פעם לא משתנה. או אני משתנה ומשתנה ומשתנה, והוא אף פעם לא משתנה, או כל אחד והסיפור שלו. הגעתם לסיטואציה שכזאת. תנשמו נשימות עמוקות. הוא כועס עליכם? אתם נפגעים מזה? תקשיבו. אבל יכול להיות שהוא סתם כועס על משהו שהוא מרגיש רע. לא נכון. כל עוד אתם מרגישים רע בתוככם, זה אומר שהכעס של אותו אדם רלוונטי אליכם. זה לא בהכרח אומר שהטיעון הוא העניין, אבל ברוב המקרים גם כן. סורן חייב לומר שברוב המקרים מדובר לא רק על האנרגיה של הכעס, אלא גם על הטיעון עצמו. אבל עצם זה שהאדם כועס עליכם, וגורם לכם להרגיש רע עם עצמכם, ולהרגיש שאתם חווים חוויה שלא ראויה לכם, עליכם לעצור ולומר, אז למה אני מושפע כרגע מהכעס הזה כל כך? האם זה בגלל הטיעון שאני לא מספיק עשיתי שינויים? כי אם זה המצב, אז כנראה שבאמת לא עשיתי שינויים, אז תקשיבו טוב לאותו אדם, תעצרו רגע אחד ותקשיבו. בסדר, תעצרו רגע את הוויכוח ותגידו. אני מבין ומבינה שאתה או את כועסים מאוד. כרגע האגו שלי הוא כל כך גדול, שאינני מצליח להבין או מצליחה להבין את הטענות שאתה כרגע מביע או את מביע. בוא נשמע רגע מה אתה, מבלי הכעס, מה את מנסה להגיד, על מה את כועסת עליי, על מה אתה כועס עליי, לבודד את האנרגיה של האגו ולשמוע את המילים עצמם. ואז שוב, למרות שעשיתם את זה 1,000 פעם, ואותו אדם שמולכם לא עשה את זה אף פעם, הוא לא השתנה אף פעם, הוא הגיע סתם פתאום, והתחיל להפיל עליכם את הסיפור הזה שנגע לכם בלב. כל עוד הכעס התעורר, הפגיעות התפוצצה, הכאב קיים בתוככם, תנשמו נשימה עמוקה ותעשו עוד טרנספורמציה. ועוד טרנספורמציה. ועוד טרנספורמציה. עד מתי נעשה טרנספורמציות? יכול להיות שאתם תשאלו, ובטוח אתם תשאלו את זה. כל עוד החיבור עם אותו אדם יוצר טרנספורמציה בריאה בתוככם, תמשיכו. אם יבוא יום ואותו אדם יכעס, יתקוף ללא מילים כבר, שאין לו כבר טיעון אלא רק כעס, אלימות, חדות שאין בה שום אלמנט, כי גם כשאתם עוצרים ושואלים מה אתה רוצה או מה את רוצה, בוא נקשיב. ואותו אדם כבר אין לו מה להגיד, אלא הוא רק רוצה להקטין אתכם, כי זה יכולת השליטה שלו, זה מצבים נוראים, מצב שכזה. אם אתם נמצאים במקום שכזה, שאתם כבר לא מושפעים מהכעס עצמו, ועדיין אתם לא רואים את האדם משתנה, וכבר אין לו מילים להשתמש בהם, בשביל לטעון את הטענות, שם אפשר להשתחרר מהקשר. ולרוב שם, השחרור מהקשר יקרה באופן טבעי. אבל כל עוד יש מילים, יש סיבה להישאר. כל עוד יש בקשה שלא מפעילה אתכם, ישנה כאן סיבה להישאר. כל עוד יש אהבה מתחת לכעס, ישנה סיבה להישאר. כל עוד אתם נפגעים, עד אם כן נשמתכם, זה הזמן להישאר. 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 כי שם, בהישארות ובהשתנות בתוך ההישארות, התזוזה האמיתית, הנשמתית של... אליה כולכם חותרים, קורת. ושם בהישארות,
בהשתנות שקורות מתוך ההישארות, רק באיזון הרגשי שלכם, כאשר לא תהיו מושפעים מהעוצמה של הכעס שהאחר מפנה אליכם. שם תראו את האחר משתנה אפילו ללא מילים. מצוין. עכשיו זה הזמן לשאלות. בבקשה, ולשאול שאלות זה נושא נורא חשוב, נורא חשוב. כן, כן, בבקשה שם. תאמר את השם, בבקשה. כן. אני רוצה לשאול מזווית של ילדים בהתייחסות לאחר. תודה. איך, אני מנסה לנסח, איך לעזור להם עם ההתמודדויות עם האחר, כי אצלם זה, יש להם המון בלגן, עם המון מריבות. בין ילדים לילדים? כן, כן. איך לעזור? דבר ראשון, תזכרו שילדים הם מראה קרמטית מיידית שלכם. ילדים לרוב עד גילאי 9-8 בתקופה הזאת, פעם זה היה 12-13, עכשיו עד גיל כזה לרוב הם לא מקבלים על התהליך שלהם את ההגה. הוא באמת מושרש בסופו של דבר בידיים שלכם. לכן כאשר אתם נמצאים אל מול סיטואציה שהילדים שלכם חווים התנגשות אל מול נשמה אחרת, זאת לא הסיטואציה. הסיטואציה היא שאתם חווים את הילדים שלכם במצוקה, ומצוקה מופעלת בתוככם. לכן לפני הכל תפתרו את הסיפור הזה. איך תפתרו את הסיפור הזה? תזכירו לעצמכם שהם ילדים. הרי מה שנפלא בילדים, שלרגע אחד הם כועסים, לאחר מכן הם יחזרו להיות החברים הכי טובים. מה משאיר אותם יותר כועסים זמן ארוך יותר? זה ההורים המודאגים. לכן הורים שרואים את הסיפור ורואים אותו, זאת אומרת לא מתעלמים ממנו, כי כאשר יש התעלמות יש פה בעיה מאוד גדולה. אחורה שאומר, הבנתי, הילד שלי בגן מחרימים אותו, ולא מתעלם מזה, באמת מחרימים את הילד, כי יש ילד אחר שמשכנע את כולם. מספיק שההורה יודע שזה המצב ופועל למען זה, אם זה פעולה פנימית שמנסה לשחרר את הפחד ומנסה לא לדאוג, ולמצד שני מדבר עם הגננת ומדבר עם המטפלת ומנסה לפתור את הבעיה מפה ומשם ומבקש, עושה את כל מה שנדרש בשביל שהסיטואציה תשתנה. כל עוד אתם עושים כל מה שאתם יכולים על מנת שהסיטואציה שהייתם מספיק אמיצים לבחור לראות אותה תשתנה, אתם נמצאים בכיוון הנכון. אז זה הפתרון עם ילדים. זה הפתרון בכל תחום עם ילדים. הורים מדחיקים הם מקור לבעיה ענקית אצל ילדים. גדלים, גדולים גם, זה לא משנה באיזה גיל. הורים מדחיקים שלא רואים מצוקה שיש לילד שלהם, בסופו של דבר מקבעים אצל הילד שלהם את ההרגשה שאין אף אחד לפנות אליו, שאין פה שום מקום בטוח, ובעצם מייצרים אצל הילד לא את חוויית הלבדות השלמה ברוב המקרים, אלא פשוט את החוויה של ההתנתקות, של הבריחה מהתקרבות, של חוסר האמונה באנשים, וחוסר האמונה כמובן בעצמם. לכן, הורים יקרים, כאשר ילד חווה משהו, עליכם לפתור את החוויה הרגשית שלכם לפני הכל. בסדר? שאלה נפלאה. כן. כן, בבקשה. כל, הנה, זה אותו סיפור. סורן מדבר על משהו אחד, ואתם חוזרים לדבר האחר. העולם הוא רגש. אתם עברתם חרם? אתם נכנסים לחדר וכולם פה לא אוהבים אתכם. מדוע? כי נכנסתם וכעסתם על הבחור הנחמד פה, כעס לא רלוונטי. הייתם גועשים ונרעשים, מצוקתיים מאוד, וחוויתם חוויה של קושי, וירקתם את כל הקושי הזה על אדם אחר. בסדר? פתאום כל החדר ראה את סורן מתנהג היום ונורא אל זיו המסכן. בסדר, סורן יכול להרגיש מאוד מאוד לא בנוח. הוא טעה כאן בטעות, הוא עשה כאן פעולה לא מדויקת. הרגליים ינתה, לא. הפעולה הלא מדויקת הזאת יכולה להשאיר חותם עליכם
כלפי כל האנשים שכאן צורן מולכם בחדר עשה את הטעות הזאת לנצח. זה דבר שהוא היום ונורא. כל פעם ללכת ברחוב ולראות, או, הנה היא ראתה את צורן ככה, אוי ואבוי. תיק מאוד גדול להחזיק על הכתפיים כל הזמן. מה שנפלא באנשים, ובכלל בעולם הזה שאתם מייצרים ופועמים אותו מתוך הרגש שלכם, שמספיק שאתם השתניתם באמת שינוי אמיתי, יום לאחר מכן אתם יכולים להגיע לאותה סיטואציה, להיות שלווים ורגועים ומאוזנים, להודות בטעות שעשיתם, ללכת אל זיו כבר מלפני ולהגיד, זיו, סורן ממש מצטער שעשה כך וכך וכך וכך. זיו אמר, הבנתי סורן, תודה רבה וסליחה וכל דבר אחר, ובסופו של דבר יהיה איזון, ואז סורן יכול להגיד, הבנתי. מפה והלאה אני לא אתקוף אף אחד בצורה כזאת לנצח נצחים, כי החלטתי החלטה לא לחזור על הטעות. שלווה. מעכשיו אוכל להיכנס לאותו חדר ברוגע. הרגש שבו אתם תהיו כאשר החלטתם להיות ברוגע אל מול סיטואציה, תשנה את המציאות. עזבו את המרכבות הפסיכולוגית שכן, כשרואים אדם שלב מול העיניים סמוכים לו. זה נכון. אדם שעשה איזון פנימי וקיבל הבנה וקיבל טעות ויצא להשתנות, כולם סולחים לו מבלי יכולת להחזיק את זה יותר מדי, ומי שלא סולח לו ויבוא על אותו אדם, אז אותו אדם שעשה השתנות יגיד, אתה צודק, אני טעיתי. ואז אותו אדם גם כן יסלח לו, אחרי שיקנה קצת על זה שהייתה טרנספורמציה. לכן, גם בסיטואציה כזאת בלתי אפשרית, השינוי הרגשי שלכם ישנה את הסיטואציה החברתית, ואם לא ישנה את הסיטואציה החברתית, הוא יפתח דלת לסיטואציה חברתית אחרת שבהכרח תהיה טובה יותר. ברור מה שסורן אומר. מה שעליה לעשות עכשיו, זה להגיע למצב שהיא מרגישה מאוזנת. זאת אומרת שאם הייתה טעות, היא לקחה אחריות עליה. ואם היא עשתה טעות, באמת שתיקח את האחריות, ואולי זה לא רק לבוא ולדבר מול מצלמות, אולי זה לא הטעות היחידה. אולי היא כן הייתה חדה. אולי כן הייתה קשה קצת יותר מדי, אולי כן עשתה כאן תנועה שלא הייתה מדויקת כלפי הסביבה, אולי כן. לכן עליכם לעבור על כל הסיטואציה ולזהות את הטעויות, לקבל את האשמה בכל טעות, להחליט להשתנות בכל טעות, להגיד סליחה לאנשים שאם צריך להגיד, לומר להם סליחה, ואז להגיע שלווים לסיטואציה, ואז נראה איך היקום יגיב. וכמו שסורן כבר אמר, הרגש שיוצר מציאות, לא שום דבר אחר. לכן ההתנהלות המדויקת הזאת תשנה גם את הסיטואציה החברתית אל מול ההורים האחרים בגן. ברור. זה ברור לכם, אלוהים שבשמיים. זה ברור לכם מה שסורן אמר. האם אתם יכולים לעשות את העבודה הזאת? איך אתם יכולים לחיות אם אתם לא תעשו את העבודה הזאת? זאת השאלה שנשאלת. זה בלתי אפשרי לחיות את החיים כל הזמן במחשבה שהאנשים ששם ושם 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 באמת משפיעים עליכם. הם באמת הבעיה, הם באמת, אין פה פתרון. הפתרון הוא קיים, הוא בתוככם, הוא רגשי. הוא יכול לגרום לשינוי אדיר ביחס של אנשים אליכם, והוא יכול לגרום פשוט לקרעים אנרגטיים שאתם יותר לא תוכלו, לא תצטרכו לגשת לאנשים האלו יותר אף פעם. ותכירו תחום חדש מלא באנשים חדשים, אבל זה הכל מגיע מתוך השתנות. השתנות מגיעה מתוך קבלת אשמה. לכן אתם חייבים לאחוז בעוצמה, ברעיון שאתם חייבים לקבל אשמה על טעות שעשיתם, ולא לספר לעצמכם סיפורים. כן, אני ידעתי, אני עשיתי, ולכן כשכעסתי והייתי חדה מדי, אז זה היה בגלל שהייתי מדויקת. לא, לא נכון. זה שצדקת זה יפה. אבל זה שהבאת את האנרגיה בצורה כזאת ומשכת את האש, אש, אש, את האש אלייך, תעצרי רגע, קבלי את האשמה, תשתני, תתרקחי עוד קצת, תשתפרי עוד קצת, או תשתפר, זאת אומרת, מדבר על אישה, אבל זה כל אחד בעניינו שלו. בהצלחה לכם. כן, שאלה הבאה. כן. אני נמצאת רעיון, לומר את השם. ניצן. כן, ניצן. סורן מכיר. כמובן, סורן מכיר. אני יוצאת כרגע ממש יחסים עם אדם, ואני כועסת ממש, כי הוא יחזב באיזה נושא. אז אני מבינה עכשיו שאני צריכה לקחת, אוקיי, אחריות על הכעס שלי, ולפתור את זה עם עצמי, אז אני לא צריכה להגיד שאני כועסת. אני צריכה להפנים את הכעס.
לא להפנים את הכעס. קודם כל לזהות מה גורם הכעס פה. האם היא פגועה מחוסר הקשבה של אדם אליה? או חוסר התבוננות מלאה של אדם אליה? בסוף חוסר רגישות, הנה זה דבר שקורה כל יום בזוגיות לנצח, כן? אז היא עם גבר לפחות, היא יכולה להיות עם אישה אם היא רוצה, אישה עשרה מאמין, היא בעיות אחרות, אבל פחות הנושא הזה. אז בוא נאמר, ויגיע מקום כזה שעולה, שבאמת היא נפגעת מחוסר נוכחות של הגבר. אז השאלה שצריכה להישאל היא, רגע, למה אני כל כך נפגעת? כי אני מרגישה עוד פעם שלא אוהבים אותי, אולי הוא רימה אותי, אולי הוא בעצם הראה אהבה, השיג את שלו, ועכשיו שוב הוא לא רואה אותי, אז עוד פעם אני לבד. האם הלבדות מפעילה אותה פעם נוספת? האם החוויה שהסיכוי שהיא תהיה לנצח לבד מפעמת בה וקוראת לה, הנה תתעוררי, את לנצח לבד פעם נוספת? התנועה חייבת להיות פנימה עד הפחד הגדול ביותר. סורן עשה את זה בשבילה את התנועה. טוב, זה בגדול יודעת את הסיפור. שתלך ותעשה את זה עד הסוף, כולל קבלת הלבדות עד הסוף, נכון? מקבלים עד הסוף את הלבדות, שוכחים מכך שתהיה זוגיות, מבינים שכל מה שנותר זה הלבד וההנאה בלבד, לכן ממשיכים ליהנות עם האנשים הרלוונטיים ליהנות איתם, ולא מצפים יותר מאף אחד להיות גבר מושלם. כי זה תמיד מאכזב. וסורן חייב לומר, נשים יקרות, אתם רוצות שיהיה לכם גבר מושלם? אתם חייבות ללמוד לא לצפות מהגבר עצמו להיות מושלם. למה? לא בגלל שזה יניח לו יותר כלילות בלהפוך ולהיות מושלם יותר. לא. בגלל שאתם לא תהיו נזקקות. בגלל שאישה לא נזקקת, שלא זקוקה שגבר יהיה שלם מולה, ומאושרת מאוד איתו ובלעדיו, ויודעת לסמן לו את זה יפה מאוד בחיוך קטן של נער יקר, גבר נחמד. אם אתה לא תשתנה, אני הולכת מפה, יש רבים אחרים שרוצים, והדבר האחרון זה שאני מפחדת זה להיות בלעדיך, האחרון, כי כבר אני מוכנה לזה מכל צד ומכל כיוון. נראה אם במקום כזה גבר יעצום עיניים לרגע, ולא יפחד לטעות בכל משפט, כי גבר כאשר הוא מרגיש אישה שאינו נזקקת, הוא מתחיל לעשות עבודה עצמית חזקה מאוד. אז זאת הסיבה שאתם עושות את זה. זה גם נכון שכאשר אתם רכות יותר קל לגבר להשתנות, אבל זאת לא הסיבה היחידה. הסיבה העיקרית זה שלנצח לא תהיו יותר נזקקות. כי אישה נזקקת זה פתח להרבה מאוד בעיות. הרבה מאוד מאוד בעיות. בסדר, ניצן? כל הכבוד לה. מאוד פשוט, נכון? כן. כן, בבקשה. רגע, רגע, עוד רצוע אני אגיע לכולם. כן. חברות שנמשכת הרבה מאוד זמן, וכאילו יש איזו תחושה שפתאום לא ברור כאילו למה או מאיפה זה התחיל, או כאילו, ואיזושהי תחושה שזה מקום לא נעים להיות בו. החברות עצמה. כן, ואז כאילו נשאלת השאלה, וכל פעם עשיתי עם זה הרבה עבודה כאילו של איך אני מולה ממש, כאילו בערך הכל אני חושבת, או לפחות מה שיכולתי. מה הדבר שלא נעים ביחסים ביניכם? שום דבר. זאת אומרת, הכל לא נעים? כמעט. הכל לא נעים. הרוב. אז מה הסיבה שהיא נשארת ביחסים כאלו כל כך לא נעימים? שכנראה זה אומר שיש הרבה קנאה בתוכם, וכנראה זה אומר שיש הרבה מאוד ביקורת וחוסר קבלה, וזה הרבה, כל הדברים האלו. אז למה היא נכנסת ונשארת בתוך מערכת יחסים כל כך לא שלמה? כאילו מה שעולה לי זה, כי זה מה שאני מכירה, זאת אומרת מפעם. זאת אומרת שזאת מערכת היחסים היחידה שיכולה להיות. אז היא מעדיפה לסבול במערכת יחסים נוראית מאשר להיות לבד. אז זה מה שאני מכירה מהבית. זה לא משנה מאיפה היא מכירה את זה. הבעיה זה לא מה שהיא מכירה, זה לא הסיפור הפסיכולוגי. יש פה פחד מאוד ברור מלהיות לבד ללא חברה. הפחד מלהיות לבד ללא חברה גורם לה להתפשר במקומות חברתיים ולהיות בנתינת יתר ובפחד שמישהו ילך למרות שעדיף שהיה הולך. לכן אדם שמפחד להיות לבד חייב ללמוד להיות לסורה מדבר ברמה חברתית, לא זוגית כרגע, חייב ללמוד להיות לבד ומאושר. זה כל כך בהישג ידיכם
בבקשה תבינו, מי שיש לו את הבעיה הזאת, שמגיע סוף שבוע, בסביבן מכיר המונים כאלו בתקופה המודרנית הזאת שלכם, מגיע סוף שבוע והם משתגעים מכך שהם לבד, וכל מה שהם מנסים זה לחפש מישהו או משהו, לעשות איתו משהו כלשהו, בשביל שירגיש שהוא לא לבד. הסיטואציה הזאת היא אומללה. אתם חייבים ללמד עצמכם בכוח את היכולת שלכם ליהנות לבד. והדרך לעשות את זה זה לקבל את זה שאין לכם חברים. אין לי חברים. אין לי, לא, יש לי אותה. לא, היא שונאת אותי. אין לי חברים. לא, יש לי את זאת שם. לא דיברתי איתה במשך שנה כבר. היא לא חברה שלך. לא, אבל אין לכם חברים. יש מכרים שבאים ומנחיתים עליכם מכות מדי פעם. זה לא חברים. אין לי חברים. המשפט הזה הוא כואב לנשמות בודדות. מאוד משמעותי לפתור אותו. מאוד מאוד משמעותי לפתור אותו. וחברות זה דבר מאוד חשוב, אבל חברות של אנשים שלא זקוקים לחברות זה הדבר הנכון ביותר. שברגע שאדם מקבל את זה שאין לו חברים, והוא לא נאבק בעובדה הזאת שאין לו חברים, אלא ממש שלים עם הדבר הזה, ומתחיל, מגיע לסוף שבוע, והוא מתחיל לצייר, והוא הולך לחוף הים, ובונה ארמון בחול, ואז הוא מטייל בטבע, והוא לא צריך אף אחד, ופתאום מגיעים אנשים אליו, כי הוא לא נזקק. הרי אתם יודעים שאנשים הכי מושכים חברתית, הם אלה שלא עושים שום דבר בשביל להרשים אף אחד. אתם מכירים את ה... יש את האלו שעולים על השולחן וצועקים, תראו אותי, ומדברים חזק, ועושים כל מיני דברים שכאלו. זה נחמד לפעמים להימשך לאנשים כאלו, אבל האדם השקט, המאוזן, שכן מדבר, הוא מדבר מתוך מה שמרגיש לו נכון לדבר, והוא כבר לא ציני, אלא הוא פשוט מדבר, והוא כבר ויתר על הביחד החברתי, אלא נהנה מהנתינה שלו לאנשים, כי זה מה שמביא קבלת הלבדות החברתית. אותו אדם שעושה תהליך שלם עם קבלת הלבדות החברתית, מוצא את עצמו, נהנה עם חברה מתוך נתינה, ולא מתוך שום ציפייה אחרת. וזה מהלך מאוד משמעותי, להגיע לכל מקום ופשוט ליהנות עם האנשים ולהקשיב להם ולדבר איתם ופשוט להיות בנוכחות מלאה בגלל שזה כיף לכם להיות איתם. ואם אותו אדם יבוא, יסתובב וילך עם מישהו אחר או מישהי אחרת, אתם תגידו, הרי ברור, אותו אדם גם ככה לא חבר שלי, אין לי חברים, הוא סתם אדם שאני אוהב, ולכן אני אמשיך להעניק לו בפעם הבאה שאני אראה אותו. מי כאן יכול לקבל ממני? אף אחד? בוא נרקוד. אין כאן מישהו לתת, אז אני אתן לעצמי, אלך לראות לעשות כך וכך, אחיה את חיי בשלמות בנושא הזה החברתי ללא חברה. וכאן סורן חייב לומר שלרוב אדם שעושה מהלך כזה, הרבה יותר קל לו לעשות מהלך שוויתור על זוגיות, כי זה כבר אנרגיה דומה. וכאן אחרי שהוא מוותר על חברים והופך להיות גורם חברתי מרתק ומחוזר ומצליח לוותר על זוגיות והופך להיות גורם זוגי מרתק ומחוזר, אז הוא לומד להיות הוא עצמו בתוך הזוגיות, ואז הזוגיות הופכת להיות, כאשר היא מגיעה, כן, עם ויתור מוחלט נעשה, הזוגיות הופכת ונהיית מלאה, עמוקה ומשמחת, ואז בסופו של דבר החברים כבר לא כל כך מעניינים. וזאת היא האמת. חברים זה דבר מאוד נחמד, אבל הוא משתנה. וברגע שזוגיות מתחילה להתרומם מתוך חוסר נזקקות, החברים כבר לא כל כך מעניינים. וזה בסדר. גם החברים שלכם מקבלים את זה. גם אם הם נמצאים בזוגיות כזאת, אז רואים אחד את השני פעם בחודש. רואים אחד את השני. ואז כשהילדים גדלים, אז עושים את זה יותר ויותר ויותר. אבל הזוגיות הזאת היא החברות הטובה ביותר. ולכן עשו את הצעד של ביטול החברה בחייכם וויתור על החברה בחייכם למען הצעד של ויתור על זוגיות בחייכם, וכך תוכלו לזכות בהכל. טוב? בבקשה. ברור מה שסורן אמר, נכון? רגע, ברור. כן, בבקשה. ההחלטה לסיים את הקשר היא החלטה שצריכה לקרות מבלי לסיים את הקשר. זה המפתח. כאשר אדם או אישה מחליטים לסיים את הקשר
ומקבלים את כל המשמעות שבדבר. לגבי איך הולכים לעבור, איפה לגור, איך נהיה עם הילדים בסיטואציה הזאת וכו וכו וכו. מתכוננים ומוכנים לחלוטין. אז, כאשר אדם באמת נמצא, או אישה נמצא במקום כזה, ההרפאיה היא מוחלטת ושם לרוב קוראים השינויים המלאים. לכן, גם אם האדם צורח, צועק וכו. וגם אם אתם כבר לא מתרגשים מהמילים, אלא רק מהכוח עצמו שמובע, הוויתור על הקשר והאיזון שמגיע מתוך המוכנות השלמה על הוויתור, מהוויתור הזה, יכולה להביא כניסיון אחרון לאותו אדם שיבין את מה הוא צריך לעשות עם עצמו. ואם שם הדבר לא קורה, אז היא כבר תנוע עם התנועה שהיא הכינה אותה כבר מלפני כן. אז זאת התשובה לשתי השאלות. בסדר? בבקשה. רגע אחד. המשפט שסורן אמר עכשיו היה מאוד חשוב כלפי כל מי שנמצא בזוגיות. כל מי שנמצא בזוגיות חייב להיות שלב מאוד עם הסיכוי של הפרידה המלאה בזוגיות. חייב להיות מוכן רגשית לכך. חייב. כי אם לא, איכשהו הוא לא יהיה מדויק. סורן רק חשוב לו לומר את המשפט הזה. ועכשיו נמשיך הלאה. כן. קודם כל אני מרגיש הרבה מאוד הודיה לסורן בחודש האחרון, ממש תודה. רק בחודש האחרון? לפני זה הייתי יותר אמביוולנטי. זה בסדר. בחודש האחרון נגלתה לעיניי הרפאיה שלא ראיתי קודם. זה בא לידי ביטוי בפרצי צחוק ועוד תופעות. ראיתי את האפשרות לחיות בלי לצפות לאהבה, זוגיות, סקס, חוויה או כל דבר אחר. ואז חשבתי על זה שזה נשמע לי קצת מוכר ממה שהבודה אמר לפני 2500 שנה, שהסבל נגרם מתשוקות ומדחיות של דברים, ואם נפסיק לדחות ולהשתוקק, אז הסבל ייפסק. רציתי לשאול מה ההבדל בין כיבוי התשוקות הבודהיסטי וביטול הסבל לבין זה הסורני. דבר ראשון, סורן חייב לומר שאחד מהבודות הגדולות היה תלמיד של סורן. כן, אז... אז אחת כמה וכמה. הרבה מהאנרגיה היא דומה. הרבה מאוד מהאנרגיה היא דומה. העניין הוא שיש הבדל עיקרי בין תקופת הבודה לתקופה הנוכחית, שגם הבודה היא חלק ממנה, האנרגיה של הישות הבודה. קיימת גם באנרגיה של התקופה הנוכחית. סורן יכול להגיד בצורה כזאת את התשובה. זו תשובה עמוקה מאוד, וזיו יצטרך לחשוב על זה הרבה זמן, אבל סורן יגיד את זה בכל מקרה, ושיהיה לכולכם לבריאות. ההבדל העיקרי בין חוכמת הבודה לחוכמה הישויותית, ספיריטואליסטית, המודרנית של התקופה שלכם, היא בכך שהבודה אמר אפשר לחיות בעולם ללא סבל באושר מוחלט על ידי הרפיה מוחלטת ממנו בכל רמה אפשרית. לקפוץ מעל האתגרים הרגשיים ולהגיע להרפיה מוחלטת בעודכם בחיים זה מהלך רוחני מדויק של חוויית אושר בגלגול. רלוונטי מאוד, מצוין ונפלא. באותה תקופה אנחנו לא רק כיבדנו את זה, אלא נתנו לזה את כל התנועה האנרגטית הרלוונטית. למה? כי אותם אנשים בעלי רטט מאוד מאוד נמוך, שהיו באותה תקופה סביב המנהיגים הרוחנים, היו צריכים לראות שלווה מים מול עיניהם בשביל לחוות קמצוץ קטן של אושר. היינו צריכים לטפח סוג מסוים של אנשים שהם היו הבודהיסטים, הנזירים, בחור, על מנת שיהיו דוגמה חיה לאיזון איכשהו בעולם בלתי נסבל. אז הרעיון היה להיות מאושר בעולם פיזי, כן, מבלי להיות בו. תורה חכמה מדויקת ללפני מספר אלפי שנים, ומשם ועלה אנחנו מכבדים, אוהבים, היינו חלק ממנה, כן? סורן ספציפית גם.
כאן אנחנו מגיעים לתקופה אחרת מאוד. התקופה הזאת אומרת, לא, לא נברח מהחיים ומהתשוקות. נחיה אותם. נוותר מולם. ואז נראה את הנס שבבריאה. את האיכות הגבוהה ביותר במפגש בין האלוהים ובין האדם עצמו. ההרפיה יוצרת ניסים. ההרפיה יוצרת החלמה. ההרפיה נותנת אפשרות להבעת שוקה. ההרפיה נותנת הכל. זה המסר הספיריטואליסטי החדש. ובגלל זה כולנו התאחדנו. ישויות מכל המגדרים, מכל הצבעים, מכל הדתות, מכל האנרגיות בעולם. הזה וגם עולמות אחרים התאחדו ביחד עכשיו. פשוט להביא את המסר. החיים עצמם הם הרוח. החיים עצמם הם השיעור. האנשים, הרגשות, הפגיעות, ההתמודדות, ההשתפרות, ההשתוקקות, ההיסחפות, ההתגברות על פחדים, התנועה האנרגטית האינסופית הזאת שנוצרת מתוך החיים, הם המקום לאושר מוחלט ללא שום פחד. כי אותם נזירים שהיו דוגמה לאחרים בתקופה ההיא, אם הייתם שמים אותם בחיים ואומרים להם, אתם תחיו את החיים עכשיו, הם היו פוחדים יותר מכולם. ובתקופה הזאת, הנוכחית, זה לא מתאים. ברור זה, כן. שאלה נפלאה. בתשובה נפלאה גם. כן, ילדה, כן, בבקשה. שלום, אני אורית נועה. השאלה שלי היא כזו. כן. אתה מדבר על סיטואציה שבה כשאתה סופג כעס ומקבל ביקורת... רגע, רגע, סורן רוצה להקשיב, סליחה. אתה מדבר על סיטואציה כזו שכאשר אתה סופג כעס ומקבל ביקורת, אתה צריך להתנתק מלהאשים את האחר וכן לעשות בדק בית אמיתי. נכון. פנימי, ואז לבוא ולשים את האצבע, איפה אתה אשם, ולבוא ולהודות בכך. השאלה שלי היא כזו, באותה סיטואציה שאתה כן סופג את הביקורת והכעסים, אנחנו לא מדברים על בני זוג, מדברים על אינטראקציה בעבודה של מעסיק וכפוף. כן. כאשר במעמד הסיטואציה הזו אתה חש באלימות, אוקיי? לאו דווקא פיזית כמובן, אבל המסר מועבר אליך באופן אלים. ולאחר שעל אף התחושה הזו עשית את הבדק בית והבנת ובאת ועודת במה כן אתה אשם ולקחת אחריות והכל בסדר. שאלה שנשאלת היא כזו, היה והסיטואציה הזו תחזור על עצמה ושוב תטעה, ושוב תצטרך לקבל ביקורת שמובעת באופן כועס ואלים. איך מגיבים בסיטואציה הזו? האם כן יש מקום להגיד, זה לא נעים לי, וכן לשמוע את המסר, או מה בעצם לעשות על מנת לא לחזור את האלימות הזו? שאלה ברורה ונפלאה. תודה. השאלה, מבחינת סורן, הסתיימה במשפט השני שהיא אמרה מתוך כל המשפטים שהיא שאלה. שהיא אמרה, מעסיק וכפוף. זה נגמר שם. הוא מעסיק, היא כפופה. לא באופן פיזי. לא, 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 אבל האנרגטית, זה הסיפור. הוא המעסיק שלי, ואני הכפוף אליו, וכו' וכו'. זה מתבטא בהגדרה שלכם, המילולית, המקצועית. זה היום ונורא. אז מה, איך אתה מפרש את זה? כאילו מה... התשובה היא פשוטה. איך אני יכולה לא להיות כפופה? בתוך הסיפור הזה. הדרך שלכם להיות לא כפופים בתוך הסיפור הזה, דבר ראשון כן, זה להיות מספיק דינמיים בשביל לזהות טעויות ולהשתנות. כן? חד וחלק. אבל הדבר השני, זה תמיד לדעת שאם אתם לא תהיו במקום העבודה הזה, הכל יהיה בסדר. בדיוק כמו בתחום הזוגיות. סורן אמר קודם, אתם רוצים להיות שלבים בזוגיות, עליכם לדעת טוב מאוד שאתם תהיו בסדר גמור ללא הזוגיות. אתם רוצים להיות שלבים בתוך העבודה, אתם צריכים לדעת שאתם תהיו בסדר גמור גם ללא העבודה הזאת. זאת אומרת, לא לפעול מתוך פחד. נכון. ואם אתם לא פועלים מתוך פחד כי אתם רגועים, כי מכפיף יקר. המנהל היום והנורא. הגורם לסבל בעבודה שלי, וזה כל המשפטים של אגו בלבד. אתה מפחיד אותי מאוד כי אני הולך עכשיו לאבד את הפרנסה שלי, ואז אני אהיה ברחוב, והילדה גם, ומפה ועל האלוהים יודע מה יקרה. אז אם אתם תהיו מספיק שלבים עם העובדה
שאתם תצטרכו לעשות טרנספורמציה בחייכם, ותראו את עצמכם עוברים לבית של אמא. הדבר הכי גרוע בעולם, לחיות עם אמא בבית בגיל 35, ובשביל שתהיה קורת גג, ומחפשים עבודה בתוך המהלך הזה. תשלימו עם הפחד הזה שלכם, תרדו מהסיפור הזה, ואז תבואו רגועים, הוא כבר לא יהיה המעביד הגדול והמפחיד. לא, הוא יהיה בן אדם שאומר משהו, ואני צריכה לשמוע את התשובה, להקשיב ולא ישר להיכנס לאנרגיה של הגנה ותוקפנות. לא, הוא אומר משהו. אז מעבר לכעס שזה בעניין שלו, יש פה מילים, בוא ניקח אותם ונגיד, רגע, אני יכולה להשתפר? כן, אני אשתפר. אז הבנתי. בוא נראה אתכם אל מול הבוסים שלכם. מתנהגים כמו שהאגו שלכם הכי פחות רוצה שתתנהגו. תעשו כל מה שהוא מבקש. תעשו הכל. תהיו הכי מקצועיים בעולם. תעשו הכל. אבל בידיעה שזה לא החיים שלכם העבודה הזאת. אתם באים, עושים את העבודה בצורה הטובה ביותר. יש לו טענה, נקשיב, נגיד, וגם אפשר לומר, הבנתי מה התכוונת, אני אשתנה. ואז כשיבוא הזמן ואותו בוס יהיה רגוע יותר איתכם, תבואו ותגידו, הצעקות, אם צריך, תוכלו לבוא ולהגיד, הצעקות מפריעות, אבל לרוב גם לא תצטרכו את זה. הוא פשוט יפסיק לצעוק, כי אין סיבה לצעוק, כולם מקשיבים. זאת אומרת, באותו רגע שכן זה נאמר באופן מעט תוקפני, אין צורך להתייחס, אלא רק להקשיב לתוך... למילים, למילים, ולזהות את הפחד. אני עלולה לאבד את העבודה, אז תראה שזה יאבד את העבודה, בסדר. יהיה בסדר. טוב, תמצא עבודה אחרת. כן. בבקשה, בבקשה. זה שאלות האחרונות. זה שאלות האחרונות. כן, ידע, כן, כן. יש לי טיקי. איך טיקי מרגישה? טוב מאוד, אני מאוד צריכה להיות כאן. כן, יופי. סואן רוצה לשמוע איך היא מרגישה עכשיו. בבקשה. הגיעת אותי במשך השנתיים האחרונות, אז אני מתרגשת גם עכשיו, כי הכל מתחבר שוב. והשאלה שלי היא כזאת, קיבלתי את התשובה, אבל אני מרגישה עדיין צורך. יש לי בשלוש השנים האחרונות מין חיבור כזה שגורם לי להמון חיבור עם גבר. הוא ככה, זה התחיל שהוא היה מורה שלי למשהו, וזה נמשך למשהו כביכול רגשי, רומנטי. ובשלוש שנים האחרונות זה כזה נפגשים פעם בחודשיים. כן. ובין החודשיים הוא מבקר בתודעה שלי, ואני רואה מלוויז'נים וחלומות, וכל קשור אליו, ואני עושה המון תהליכים. זאת אומרת, גם נגיד דרך הידע שקיבלתי דרכך, אבל גם בכלל אני עושה המון תהליכים. מה שקורה בסופו של דבר, ושיש לי קשר איתו, שהוא לא מספק, כי אין שם לא מיניות ולא לא רגיש, לא משהו עמוק ומבנה. ומצד שני אין לי שום קשר עם מישהו אחר. כן, רק עכשיו הצעתי בחודשיים האחרונים, החלטתי והכרתי. השאלה שלי אולי, לא יודעת, פשוט זה כזה מאוד... אז רק אגיד כמה דברים. זה לא, זאת היא לא דילמה לא מוכרת. דילמה שקיימת אצל רבות, לא רבים, זו חייב לומר. זאת בעיה נשית. ישנם גברים במערכות יחסים עם גברים שקורה דבר כזה איתם. אבל הרוב גם כן זה יהיה הגבר עם האנרגיה הנשית יותר. זה בעיה נשית, טוב? הבעיה הנשית שבעצם עולה פה, זה הפחד כמובן מהלבדות, שהופך אתכן לבנות זוג לרוח רפאים. שבעצם לא מקבלות דבר, מקיימות מערכת יחסים דמיונית, בשביל חס וחלילה לא ליפול אל ביצת הלבדות, שגם כך אותן נשים נמצאות עמוק יותר בביצה מרבות אחרות. קבלת המציאות היא הדבר ההכרחי והנדרש ביותר פה. הגבר הזה לא איתכן. הוא לא איתכן, ויכול להיות שהוא לא איתכן בגלל שהוא לא יכול, יכול להיות שהוא לא איתכן בגלל שהוא לא אוהב, זה לא משנה. הוא לא נמצא שם. עכשיו, חוט הזהב הנשי
שמחובר לגבר לפי החלטה, הוא עוצמתי בכל מקרה. אישה זה ייצור עוצמתי. וכאשר אישה מחוברת לגבר, גם אם הוא במרחק של חצי עולם, היא תרגיש אותו בצורה אנרגטית ברמה טוטלית, ואפילו יש סיכוי שהחוט הזה יהיה מורגש כלפי הגבר עצמו, וגם הוא יתחיל לראות חזיונות וכאלו. התופעה הזאת של החיבור האנרגטי שאישה יכולה ליצור מתוך בחירה מלאה בגבר, יכולה להתקבל בטעות כסממן של כוחות עליוניים כלפי איכות הקשר. זה שטויות במיץ עגבניות. אין שום דבר אמיתי בזה חוץ מההחלטה הנשית להתחבר באופן חד כיווני אל אנרגיה גברית חסרת עונים וחסרת אחריות וחסרת כל דבר אחר. בואו נראה אתכן נשים יקרות חותכות את חוט הזהב הזה בעוצמה יוצאת דופן שקיימת אצל כל אישה על ידי צעקה גדולה, ולנצח לא יהיה איתי. המשפט לנצח הוא מאוד משמעותי, כי אם לא נאמר פה לנצח, לאגו שלכם יהיה החלטה שבגלגול הקודם זה יקרה, ואז אתם עדיין ממשיכים במערכת יחסים עם אותו רוח רפאים. לא, אם אתם לא אומרים לנצח, הקטיעה לא תקרה. לנצח משמעות הדבר שאותו אדם נעלם מחייכם, ורק על ידי הקטיעה המלאה הזאת אתם תוכלו לנוע למקום החדש, אם זה לא כואב, עד אימה זה לא פגע בדבר הנכון. תכאיבו ותכאיבו. כל כאב זה כמו מה שחוטבים את העצים. גרזן. גרזן. שנופל על חוט הזהב, ועוד נים וגיד נקטע. ועוד גיד נקטע, ועוד ועוד ועוד, עד שבבת אחת תהיה השחרור הגדול, ושם תהיה הרגשה של שלווה ונעימות. ואיך אפשר לדעת שזה קרה אחרי החיתוך המלא הזה? דבר ראשון, אתם לא מבינות מה עשיתם עם הבחור הזה כל כך הרבה זמן, וכועסות על עצמכם שבזבזתם את הזמן על גבר לא ראוי. ודבר שני, לרוב הוא מצלצל באותו רגע. כי אז הוא מאוד, לא, היא הלכה עכשיו באמת, ופתאום כל האגו שבעצם מונע ממנו להתאהב באישה, כי הוא פחד שמשהו יקרה רציני, אתה זז הצידה, זה לא יקרה, ואז פתאום הוא מאוהב בה. אז כמובן לא ליפול בפח. פשוט לא לתת לזה לקרות. השאלה שמגיעה גם לתוך מה שאתה אומר, אז מה שקורה, מה שעשיתי, זה תהליכים במקביל. זאת אומרת, עברתי מולו כל דבר אפשרי, קינה, עברתי מולו כל כך הרבה דברים, ורגיש לי כאילו הוא מקדם אותי מצד אחד מאוד, כי המפגשים הם מאוד עוצמתיים. ובמקביל, לא, אז לא, אז לא. אם יש פה... אם יש פה סיטואציה שההתקדמות היא לפי מפגשים של פעם בחודשיים עוצמתיים וכו', זה לא מספיק. ההתקדמות שקורית מיום-יום מפגשים, או 24 שעות ביממה, היא הרבה יותר חזקה. ואם גבר לא מוכן ליצור התקדמות של 24 שעות ביממה, צריך לקטוע פה את חוט הזהב. ולקטיעה, איך היא נעשית? עם הכאב הכי חזק, עם המשפט שאתם נמנעות ממנו שוב ושוב. זה לנצח לא יקרה. לנצח. אף פעם. לנצח נצחים. למה זה לא יקרה לנצח נצחים? כי יש פה גבר אחר. כי ברגע שהחוט הזה יגדה, יגדה? כן. יגדה. זה עברית. ברגע שהחוט הזה יגדה, פתאום הוא יתחיל לנוע חופשי ולרצות לבחור גבר אחר. עכשיו אפשר לחזור שוב לאותם חסרי עונים ילדותיים, שיפגשו פעם בחודשיים, מה שצורן מאמין שלא יקרה, כי אישה שקודעת פעם אחת חוט, מבינה שלא צריך לתת את החיבור המלא, אפשר לעשות אהבה, אפשר, אבל לא צריך להשליך את כל האנרגיה הזאת, לכיוון אחד, במיוחד אם מהר מאוד אותו גבר מתחיל לטעות בהתנהלות, אז בסופו של דבר יהיה פה גבר שלא יטעה בהתנהלות, והוא יהיה האחד. ואם הוא יהיה האחד, זה אומר שהוא יהיה הגבר כל הגלגול הזה. ואם הוא יהיה כל הגלגול הזה, זאת אומרת שהוא ימשיך להשתפר איתך כל הגלגול הזה. בהכרח לא תרצו להפסיק את ההשתפרות הזאת, אלא גם אחרי הגלגול, באינסוף תרצו להיות ביחד. ואם תרצו לעשות עוד גלגול, אתם בהכרח תבואו ביחד, כי בשביל מה להמשיך להיפרד אם אתם הולכים ומשתפרים ומשתפרים ומשתפרים, וזה גובע וגובע.
זה לא נגמר אף פעם. ואפשר שאלה אחרונה? סליחה שאני זה קשור לכל. אז אני לא יודעת בעצם מתי להמשיך למול בן אדם, להישאר. להישאר אם הוא עומד בתנאים הפשוטים, מחזר, נוכח בצורה יומיומית, ולא מפחד מכך שאת אוהבת אותו. נגמר. כן. כן, בבקשה. שאלה אחרונה. שני שאלות. שאלה אחת, אמרת ממש בדקה הזו שנשמה שטוב לה, טוב לך איתה, אתה יכול להמשיך איתה גם בלאחר החיים בעצם? כן, לנצח. כן. לנצח נצחים. כן, נשמות תאומות. איזה כיף. כן, אתם באתם מנה למצוא נשמות תאומות. כיף, כי יש לי כזה, וזה מדהים אותי עכשיו עוד יותר. יפה, יפה. איזה כיף. נפלא, ובאמת, זה באמת משהו שכולם צריכים לחתור אליו, אבל עליכם לזכור שבשביל להגיע לזה, צריך לקחת אחריות מלאה על עצמכם, כי אי אפשר להיות נשמות תאומות אם לא לוקחים כל הזמן אחריות על כל דבר שקורה, ולא לצפות שהאדם האחר יהיה נשמה מושלמת, לא, אלא להמשיך להשתנות אתם למענו, וצריך להגיע למצב שאתם לא זקוקים לאף אחד ולא לחברה, ולא ובעיקר לא לפחד מהסיכוי שהקשר ייגמר, כי אי אפשר להיות בזוגיות מתוך פחד שהקשר ייגמר, רק אדם שיודע שאם הקשר לא יקרה עד הסוף, ובאמת תהיה פרידה, והוא בשל ומוכן לזה למקרה הכי גרוע, יכול להיות בזוגיות נקי לחלוטין. לכן, האחר, העבודה אל מול האחר, וזה הסיכום של הפגישה, המעגל והשיחה הזאת. מיועדת בסופו של דבר לאינטימיות האנושית הגדולה ביותר. היא מתחילה מהחברה וממשיכה לאנשים ולמשפחה ולחברים שמגיעים במהלך הדרך, אך היא מייצבת אתכם, מאזנת אתכם לאחד הסיבות העיקריות שבאתם לגלגול הזה, ילדים יקרים. האהבה הזוגית. זאת היא הסיבה. לכן, יש פה למה לצפות או אולי לא לצפות. בסדר? לא, זה מספיק להיום. לעצום עיניים בבקשה ולשבת זקופים במקום. כל הכבוד לכם על הפגישה, על המעגל, על המילים, על הכנות. צורה מאוד אוהבת את המעגלים האלו פה. בעיניים עצמות, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה. סורן מאחל לכם בהצלחה, ורק אגיד לסיום משפט אחד אחרון. התהליך הזה לפעמים נראה מורכב. אתם עלולים לצאת מהמעגל היום במחשבה שאתם לא יכולים לעשות אותו. או אולי זה מאוחר לכם מדי, כי אתם כבר גדולים מדי לדבר שכזה. סורן רוצה להגיד בידיעה ובלב שלם, גם אם אדם בן 90 ונותרו לו שנתיים לחיים, יעשה את התהליך הזה, בהקדשה ובהתמסרות, הוא יגיע לפתרון ויזכה במתנות. המתנות מיועדות לכולם. אין פה מישהו שאלוהים אוהבת אותו פחות מאחר. יש פה אנשים שלא מרגישים מספיק ראויים לקבל את המתנות, והם צודקים בכך. לכן, האחריות היא עליכן, וסורה ממליץ לכם להתחיל לעשות את העבודה. עבודה זה סורן הבין שלא אוהבים את המשפט הזה, אז פשוט לקחת את האחריות. תודה רבה לכם, בהצלחה בדרך, ומי שצריך את סורן פשוט לקרוא לו. תודה רבה.